שתסייעו גם הערב, אני מקווה, הן סיירות ההורים, שזה פרויקט מקסים שפועל בכל רחבי הארץ. עכשיו אנחנו רוצים להתמקד באלה של תל אביב, כי אנחנו מדברים בעצם על כמה 300 הורים ושבע סיירות, נכון? 300 הורים ושבע סיירות. ואת אחת מהם, אנחנו בעבר יצא לנו להתלוות אליכם, אתם עושים באמת עבודה. אמרתי לך, עשינו לילה ביחד, זה נשמע נורא, וגם את נשאר. וגם אורי הייתה, אני רגועה. איפה תתייצבו הערב? אנחנו נחליט, זה תלוי כמובן בתנאי מזג האוויר ובמידע שנקבל במהלך היום וגם במהלך הערב, אבל אנחנו נמצא או במרכזי הבילוי או במקומות שאנחנו בדרך כלל נמצאים בהם, בגינות עם הילדים. כשנראה איפה הם, תלוי אם תהיה סופה, אז הם בטח לא יהיו בגינות, הם יהיו במקומות אחרים. בני כמה הילדים שלך? הצעירה שבהם... גדולים, כי כבר בילינו לפני הרבה שנים. זהו, שלי גדולים, הצעירה בת עוד מעט 17. הצעירה בת 17. כמה היא כועסת עלייך שאת בסיירת הזאת? כי אני רק מדמיין את הבן שלי, רואה אותי בשטח ואת יודעת. תראה, אנחנו נורא חמודים, אז הם לא ממש כועסים. יש כאלה שאפילו ממש מבסוטים, אתה מגיע לגינה ואומרים, גם אמא שלי בסיירת. ויש כאלה שפחות אוהבים, אז אנחנו דואגים להסכמים. יש הורים שמעדיפים לצאת לא במקום המגורים, לי היו הסכמים לאיזה גינות אני לא נכנסת. תמיד ידעו לאן, אם אני יוצאת או מתי. העירייה תומכת בכם, עיריית תל אביב. זהו, זה זמן שהתחילה בליידי דייוויס, ועיריית תל אביב אימצה אותה. עיריית תל אביב אימצה אותה בחום גדול, ובאמת נתנה לנו את התנאים. גם אגף מצילה במשרד לביטחון פנים תמך בדבר הזה, ובאמת קיבלנו חיבוק חם, אבל מה שחשוב להגיד זה שזו יוזמה של הורים, שבאמת קיבלה מענה מלא מהעירייה, אבל חשוב שידעו הרצון הוא באמת של הורים לפעול ולתרום, ואני חושבת שגם זה סוד הקסם, כי זה לא משהו משטרתי, אלא זה משהו מאוד הורי. אבל מה אתם עושים כשאתם רואים ילדים שקוראים משתוללים, או מגיעים לעלות על רכב ולצאת לדרך? תלוי כמובן מאוד בסיטואציה. אני יכולה להגיד לך, אחת הסיטואציות שאני זוכרת היטב, זה ילדה שיוצאת ממסיבה מאוד מאוד שיקורה, עוד הולכת על הרגליים, עוד לא שפוכה לגמרי, אבל יורדת לכביש ומנסה לעצור טרמפ. ובשלב הזה אמרנו לה, אין מצב שאת עולה על איזשהו רכב לבד. ובסופו של דבר זה נגמר בזה שהיא מאוד כעסה עלינו שלא נתנו לה לעלות על רכב, אבל הלכנו וליווינו אותה הביתה במקרה הזה, רגלי, שני הורים, עד שהיא הגיעה הביתה. דפקנו בדלת, ראינו שההורים שלה קיבלו אותה יש לכם ממש שליחים בשטח, נכון? שעושים את העבודה? שליחים טובים, כל יוזמה וכל פעילות ציבורית ואזרחית שמתלווה אלינו רק עוזרת ורק שומרת על הציבור. תודה חברים. בהצלחה, אנחנו נשמח לדבר מחר בבוקר, כמובן שיהיה שקט ורגוע, אבל תספרי לנו איך היה. שקט ורגוע לא יהיה, אנחנו מכירים את המספרים שכל יום מגיעים אלינו, אבל בואו נקווה שיהיה סביר. שנה טובה לך.